את התבור רואים כמעט מכל מקום בגליל. התבור הוא אחד הסמלים של הגליל והוא מוזכר עוד בתקופת התנ"ך. והוא מכניס יציבות של דורי דורות לחיינו. מרגש אותי לחשוב שהתבור היה כל כך משמעותי בחיי כל כך הרבה אנשים שקדמו לי וחיו כמוני בגליל. כמו דבורה הנביאה שההר היה עבורה בסיס להנהגה והובלת החיילים, הלוחמים מבני ישראל ביחד עם ברק בן אבינועם. בישו, שלפי המקורות הנוצריים, עבר כאן בתבור תהליך שינוי פנימי עמוק. הצורה העגולה שלו, שמכל מקום רואים אותו קצת אחרת, מזכירה לי שזה הכל עניין של פרספקטיבה. והשאלה איך אנחנו בוחרים להסתכל על הדברים. עצרו לרגע, אולי יש משהו שאתם יכולים להתבונן עליו מנקודת מבט שונה?